נתנאל בן גביר, וזה אחיקם פדר! ואנחנו חבורת דרקס! הלו! תחבותי זין! תחבותי! זה דרקס. סרטי! שחרר אותו! אנחנו נמצאים בחברון מחוץ למסגד אל-שריף. המתפללים נכנסו פנימה והשאירו בחוץ שורה של נעליים ללא השגחה. ומה הולך הכי טוב עם נעליים של ערבים? עכבישים. זה לא סתם טרנטולה ציונית. טרנטולה ציונית. אתם רוצים שגדעון לוי יגיע? גדעון לוי! ג'ינג'יס, חן, צאו לדרך. פעולת תג מחיר מספר 2442 יוצאת לדרך. בואו הנה, סתומים! היי, יש לנו אישור הבנין הזה. הרב מקנוגל. מי זה הרב מקנוגל? זה עם המגבעת והטירוף בעיניים. הרב מקנוגל. הם יוצאים. יעקב טייטל, זה בשבילך. זה מצחיק כי הוא ערבי. אנחנו חבורת דרקס, וזה מסתננים לקבר יוסף. כן. אהלן וסהלן. אין אצלך להגיע לבית שלי בשכם. איפה את גרה? רחוב הנכבה 48. מה? תכניס אותה, רק תבדוק את העגלה. הרב מאיר כהנא, זה בשבילך. לא, זה התינוק שלי, הוא ישן, אל תפריע לו. בסדר, אני חייב לבדוק אותו. זה מצחיק כי הם חיילים! אנחנו שוב מחוץ למסגד. הבני דודים שלנו התחילו את צום הרמדאן לפני שבוע, אז הם בטח רעבים, אנחנו רוצים לשלוח להם נקניקיות. נתנאל, אין מצב שאני עושה את זה. אמא שלי תהרוג אותי. אוי, תעצור תכעס, אתה רוצה שאני אחליף לך חיתוי? אוקיי, חבורת דרקס מציגה הנקניקייה ברמדאן. היי, יש לנו אישור רבני לזה? בטח. הרב שלום ציברוכין. מי זה הרב שלום צברוכין? נו, זה עם החליפה והמבט הפסיכי בעיניים. הרב שלום צברוכין, הרב המתון! אז תגיד הרב המתון, יאללה, כאן בפוס! ברוך גולדשטיין, זה בשבילך. זה מצחיקים ערבים! אנחנו דרקס, ואנחנו בדרך להר הבית לעלות עולה. מדלם. הלו!